היי וזה, ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום הבאתי לכן לוק מאוד דרמטי, אפילו בשבילי, שמאוד מתאים מעיניי לאירוע, להשקה, לגלה, לטיול על יאכטה, לכל הדברים הפנסיים שאנחנו עושות ביום יום. והשתמשתי גם בצללית הזאת, זאת גליטר אנד גלו, ליקוויד איישאדו של סטילה בגוון קיטן קרמה, שהיא מהממת בעיניי. הזמנתי סט של שלוש כאלה ואני מאוהבת. אז זה בעצם מה שיצרתי בשבילכן, עם כל ההסברים וכל הסיבות למה בחרתי את הסומק ואיך התאמתי בין כל השיט שהולך פה, ועם שלוש אפשרויות לשפתיים. אז אם מעניין אתכן לראות איך לעשות את הלוק הזה ואיך לשחזר אותו ואיך לטשטש צללית שחורה בלי שכל הפרצוף יהיה שחור גם, פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אני מתחילה עם הלחות של סבוקלם, שאני מאוד מאוד אוהבת, כידוע. אני מרגישה שבימים האחרונים אני פחות שותה. כאילו, אני תמיד שותה קפה. השאלה היא כמה מים אני שותה. הרבה יותר טוב. אני ממשיכה לקונסילר, לא. אני ממשיכה לקורקטור, זה הקורקטור של פיקסי, ככה הוא נראה. ואני הולכת לטשטש אותו בקאויות שלי, בעיקר בזוויות הפנימיות של העיניים, קצת מתחת לעיניים ומעל השפה, שיש לי מין שינויי גוון והוורדרדות עוזרת לאחד את הכל. ועכשיו אני עוברת לקונסילר. זה הקונסילר של קטריס, ליקוויד קמופלאז' בגוון הכי בהיר כמובן. ואני אניח אותו בזווית הפנימית של העיניים ואפרוס אותו החוצה, מסביב לאף, על האף, על הסנטר ובפיגמנטציה שיש לי בלחי, בחלק שקרוב יותר ללסת. וגם קצת על המצח, כי יש לי שם טיפה אדמומיות. ואני הולכת לטשטש עם מברשת הסקלפטינג של ריל טקניקס. אני תופחת במקומות שבהם אני לא רוצה שהחומר יתפזר לי יותר מדי. אז נגיד על האף אני לא רוצה שזה יגלוש לי גם ללחיים, איפה שיש לי נמשים. ממש כך. ואני אקבע עכשיו את כל המקומות שבהם שמתי את הקונסילר עם הפודרה של קאבר אפקס. אני אקח על הסטינג בראש של ריל טקניקס. איזה יופי! ועכשיו שאני נראית חיוורת מתמיד, אני הולכת היום ישר על קונטור. זה קצת יותר פנסי בעיניי קונטור, ובעוד שאני חושבת שאפשר לעשות קונטור וברונזר, את כל הדברים הטובים האלה. לפעמים אני מרגישה שרק קונטור וקצת סומק, זה נראה קצת יותר פרש כזה, לא יודעת. בא לי, אוקיי? אז אני אשתמש בצללית הזאת, I Love Nude של Essence בגוון 05, ואני לוקחת את זה על Face Paint Brush, של זויבה, זאת הוויגן, כלומר זה סיבים סינתטיים. ואני הולכת לכתב את עצמות הלחיים שלי, אז אני מניחה את המברשת ממש מתחת איפה שיש לי שקע ומטשטשת כלפי מעלה כבר במהלך ההנחה. אני לא רוצה שהקונטור ירד למטה גם, כי אז בעצם מה עשינו, אתן יודעות. אז ככה זה נראה כרגע. נראה לי שיש הבדל. אני אעשה את אותו דבר על הלחי השנייה, קודם מניחה ואז מטשטשת כלפי מעלה. ואם תשימו לב, אני גם לוקחת את הקונטור הזה בצורת C כזאת, זה יותר גורם ללחי לראות מלאה, לעומת פשוט קו שהופך לחלק הזה לראות שקוע, אבל אז זה נראה כאילו הלחי הולכת בקו יותר ישר, ואני רוצה לחי עגולה. עכשיו אני אקח את אותה מברשת, היתרון שלה זה גם שהיא קטנה וצרה, אז אפשר לעשות איתה גם דברים מדויקים יותר, ואני הולכת לעשות קונטור טיפונת לאף. יש לי אף קטנטן, אני לא הולכת אפילו להעמיד פנים שלא, אבל אם אני מכניסה גוון מסוים, למשל קונטור או ברונזר וכן הלאה, ואני מכניסה אותו רק במקום אחד, אז זה יראה קצת זר. אז אני מרגישה צורך להשתמש בטכניקה הזאת של הצללות, כדי להוסיף את הצל הזה בעוד מקומות, וזה נותן מראה אחיד יותר לאור. מה גם שאם אתן הולכות ומצטלמות ויש פלאשים והכל, אז וואלה, כאילו, הפלאש פשוט מוחק לחלוטין את כל תווי הפנים, ולהכניס טיפונת איפור שגם ככה רובו פשוט ייעלם לחלוטין בצילום, אז זה יכול להיות שאתם כזה תצאו מהבית ותרגישו ממש אקסטרה, אבל בצילום זה יראה כאילו לא התאפרתם. וככה זה נראה, וכמובן שאי אפשר לשכוח את הסנטר הכפול. אני רוצה לחדד הגיל. אני תמיד אתחיל מתחת, רציתי להיות כזה
פנסי, אז אספתי את השיער, שמתי עגילים, ועכשיו זה מתנקם בי. למה אני מנסה בכלל? אז אני מרכזת את החומר פה, מתעלמת מהצליל שזה עושה עם העגיל, ומטשטשת החוצה. ואז אני שוב מרכזת את החומר מתחת לסנטר, ומטשטשת החוצה. לפעמים האור שלי, במיוחד אם אני ככה, אז לפעמים ממש רואים את החלק הזה כמשהו חלק, ואם אני באופן מלאכותי שמה שם פס מאוד חד, אז זה נראה כמו איפור. אז אני רוצה במקומות שהם באמת קצת יותר בולטים, שם אני ארכז את האיפור ואבליט את המקומות האלה עוד יותר, אז אצלי זה פה ופה, ובשאר אני פשוט אטשטש את זה. יש לי סרטון יחסית מפורט על איפור פנים, עכשיו אני פשוט מסבירה מה אני עושה, אבל יש לי סרטון מפורט יותר שהוא גם טיפה יותר נכנסתי שם לצורות פנים אחרות. ובגלל שאספתי קצת את השיער, אז יש לי גם טיפה מקום מצח, ואני טיפונת אטשטש את הגוון הזה ואכניס אותו לעוד מקומות. ספציפית אני אוהבת לעשות את זה ברקה, אני מרגישה שזה עושה מין כזה, שזה עוד יותר מגביה פה את עצם הלחיים. וטיפונת בקו השיער, מוצללת, צ'ק. לפני סומק אני הולכת לשים הילייט, והסיבה שאני הולכת לעשות את זה בגלל שאני רוצה שהסומק בעצם יעזור לי עוד יותר עם הטשטוש של הילייט. ואני רוצה לעשות את זה יחסית ממוקד, אני לוקחת מברשת קטנטנה שהיא תכלס לעיניים, ואני הולכת ממש לטפוח את זה, ולהתחיל לטשטש רק איפה שאני רוצה שזה יהיה. אני לא רוצה שכל הלחי שלי תהיה מבריקה, אני מרגישה שזה קצת יותר קלאסי. ביום יום שלי, אני מה זה לא קלאסית, באמת, כאילו כל הפרצוף הילייטר, והוא גם יכול להיות סגול, ואני אהיה מה זה מבסוטה. אז אני גם מניחה טיפה מעל הגבה, במין פס כזה למעלה, ששוב, ברגע שזה תופס את האור, אז זה נראה ממש פרש. ונעשה את אותו דבר בצד השני, אז אני תופחת איפה שאני רוצה אחר בחומר, ואז מתחילה לטשטש. ועל הגבה בפס, אני זוכרת. מעל השפה, לעד זה יהיה מקום האהוב עליי לשים בו הילייט. אני שמה רק מעל החלק הכי הכי פנימי, הכי הכי מרכזי בעצם של השפה, כי אחרת אני פשוט נראה כאילו אני נראית כאילו אני מזיעה. עליי לפחות, אם אתן אוהבות את זה, כל אחת ממה שהיא אוהבת, אני בחיים לא אגיד לכם מה נכון ומה לא נכון. בחיים, אוקיי? אני רק אומרת איך אני אוהבת. ואני שמה בגשר האף. אני חושבת שזה ממש מקסים. ואת מה שנשאר טיפונת על קצה האף. וטיפה מחברת ביניהם, וטיפה שמה על כל הפרצוף. זה המרי לומנייזר, לא אמרתי. זה ממש הילייט איקוני, נראה לי אחד הראשונים שיצאו לשוק, והוא מצוין עד היום, הוא אחד האהובים עליי, והוא לא כהלי מדי על האור, אבל בזווית הפנימית של העין אני בדרך כלל אוהבת משהו מאוד מאוד בוהק. היום זה יהיה נצנצים. אתם תכף תראו במה אני אשתמש. יופי, אחלה פנים, רק נסיים עם סומק. כן. אז לסומק אני הולכת להשתמש במברשת הזאת של ביוטיקר, זה דאבל לנקט סטיפלינג ברש, זה כאילו דו פייבר, בגלל זה קראו לזה דאבל לנקט, ואני מאוד אוהבת מברשות כאלה לפנים, מאוד אוהבת, עם הסומק הזה של אסנס בגוון 40, זה סומק ניודי כזה, זה הסילקי טאץ' בלש, לדעתי הם כבר עברו הלאה לאיזושהי פורמולה אחרת, כאילו מה שאני רואה עכשיו בסופר פארם כבר אין את אלה, אבל אני בטוחה שיש גוונים כאלה. ואני הולכת לטפוח בעיקר על תפוחי הלחיים. אני לא מחייכת. כשאני עושה את זה, אני לא רוצה להרים את האזור ואז אני ארפה והסומק שלי יהיה פה. אני רוצה שהסומק יהיה גבוה, כך שהוא יגביה לי את עצם הלחיים. ואני עם המברשת הזאת, כשאני מטשטשת את הסומק, אני עכשיו מטשטשת גם את ההיילייט. וכרגיל, את השאריות שיש לי על המברשת, אני שמה קצת באף. וקצת בסנטר, טיפונת במצח, כאילו כבר בקושי רואים מה אני עושה, אבל אני רוצה ממש בעדינות להכניס את הצבע הזה גם לשאר הפנים, כי בעיניי זה מאחד את הכל וזה נראה פחות חיוור, שאני נראית מאוד חיוורת מאוד בקלות. יאללה, בואו נעבור לעיניים, אז אני אקרב אתכם קצת ונמשיך. אז אני משתמשת בפריימר הזה של Wet n Wild כרגיל, ואני שמה ממש כזה קצת על האצבע, ומטשטשת על כל האף-אף, עד שאני מרגישה שזה מתחיל להיות כזה דוויקי קצת. זה ספציפית פריימר,
שהוא גם מעצים מאוד את הגוון של הצללית ששמים מעל, מאוד. והוא גם מאוד מאוד, עליי לפחות, שומר על העמידות, בגלל שיש לי אפפיים מכוסים, כמו שאמרתי 400 פעמים בערוץ שלי. אם אני לא שם פריימר, אז האפפיים שלי מאוד שומנים, והצלליות ישר הצטברו פה תוך רבע שעה נראה לי. אני אקבל את הפריימר עם הפודרה שלי, הפודרה השקופה שלי, לא יותר מדי, פשוט כדי שהדביקות שלו לא תגרום להצלליות שאני הולכת לטשטש מעליו להיות כזה פאצ'י, שיהיה קל לטשטש. היום אני אשתמש בסהרן פלט, שעשיתי איתה כבר מדריך אחד בערוץ שלי, אני מאוד אוהבת אותה, וספציפית לאירועי ערב, תראו איזה יפה. יש לה מלא גוונים חמים ומלא שימרים כאלה, ויש לה שחור מהמם, ואני הולכת להתחיל מהצללית הזאת, קצינה, ואני הולכת לפזר אותו על כל האפאף. ואת מה שנשאר לי על המברשת, אני שמה באפאף התחתון. וכרגיל אני מאוד משתדלת לטשטש היטב גם את הגוון הזה בזווית הפנימית, עם תנועות סיבוביות. אז אני עוברת לצלית השחורה של קולורפופ, זאת רולט, שאני אוהבת להשתמש בה כבסיס כהה לצלליות, ועל מברשת פלאפית שיש בה כבר קצת רולט, לא חפפתי אותה עדיין, ואם יש בה שחור ואני משתמש בשחור אז לא אכפת לי להשתמש בה שוב. ואני הולכת לקחת את זה על הזווית החיצונית, אפשר לראות איזה שחורה היא. אז אני לוקחת את הגוון הזה ואני מטשטשת אותו החוצה במין וי, אני רוצה מראה מאוד חתולי, ואני עושה את זה בערך על חצי מהעין, כלומר החצי הפנימי נשאר פתוח ומואר ו... בהיר בלי שחור עליו, והחלק החיצוני הוא במין משולש שפונה החוצה. זה יוצא קצת דרמטי, אבל אני יודעת שאני הולכת לחסות חלק מהחלק הפנימי בצלליות מאוד בהירות, אז אני בסדר עם זה, ואני יודעת שאני הולכת לעבור על זה אחרי זה עם צללית שחורה, אז אני ממש בסדר עם זה שזה לא יהיה מאוד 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 שחור, אפילו שהצללית הזאת יכולה להגיע לשחור מאוד מאוד כהה, כי זה בעצם הבסיס שלי מעליו, אני הולכת לשים צללית שחורה באבקה. ואני נראית ממש משוגעת, אבל זה בסדר. ועכשיו אני לוקחת את צ'אד, ועם אותה מברשת אני הולכת קודם כל לטפוח את השחור, איפה ששמנו את הצללית קרם השחורה. וזה ששמתי בסיס קרמי לא אומר שהצללית הזאת היא לא מאוד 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 פיגמנטית, כי היא כן, אלא זה פשוט גם משפר את העמידות. וגם נותן לי בסיס כהה לשים עליו את הצלית, ואז אני לא צריכה לעבוד כל כך קשה כדי שזה יהיה מאוד שחור. ועכשיו אני תופחת, אני לא רוצה לעשות תנועות של טשטוש עדיין, כשכל הפיגמנט עדיין על המברשת, כי זה פשוט ייפול לי מתחת לעיניים ואני אצטרך לנקות, וכבר עשיתי את איפור הפנים שלי. אז אני תופחת. אפשר לראות איך זה העצים את הגוון. עכשיו אני גם יכולה, אחרי שרוב הפיגמנט בעצם איפה שאני רוצה שזה יהיה הכי כהה, אז אני גם יכולה להתחיל וטיפונת לטשטש את זה החוצה. ואני אקח את הצללית של אסנס, בלי חומר נוסף, בלי עוד מהצללית החומה שהשתמשנו, ואעבור על הקצוות. אני אחזור על זה גם בעין השנייה. תופחת. איפה שאני רוצה שיהיה הכי הרבה פיגמנט, שם אני מתחילה. אני לא אתחיל למשל מאיפה שאני רוצה שזה יהיה מאוד מאוד מטושטש. איפה שאני יודעת שזה הולך להיות הכי שחור, שם אני הולכת להניח את המברשת. אם אתן לא כל כך מנוסות עם עבודה עם צלליות כהות, אני מאוד ממליצה פשוט להתחיל מהעיניים, ורק אז לעשות את איפור הפנים. ועכשיו, אחרי שרוב הפיגמנט כבר על האור שלי ולא על המברשת, אני יכולה להתחיל טיפונת לעבור על הקצוות ולטשטש מאוד מאוד בעדינות. אני עושה את המגע הכי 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 קליל שיכול להיות. זה גם זמן טוב קצת להשוות בין העיניים ולראות שהצורה זהה או דומה. זה בחיים לא יהיה זהה, לפחות לא איך שאני עושה את זה. ואני עוברת עם המברשת הקודמת בלי חומר נוסף ומטשטשת את הקצוות. ואני לוקחת צללית בגוון קרם, זאת Hear Me Out של קולורפופ, ועם מברשת קצרה ודחוסה
אני הולכת להניח אותה מתחת לעצם הגבה. אני לא מנסה לעשות פה הערה בהכרח, אני מנסה פשוט להחזיר את הצורה המקורית של שאני רוצה לעין, ולעזור עם הטשטוש של השחור. פה ספציפית הטשטוש טיפונת גלש למחוזות הגבה. בגלל זה טוב שיש צללית בצבע האור, כדי לעזור עם הטשטוש. ואני אקח שוב את המברשת של אסנס, שהיא כבר קצת נהייתה שחורה, בגלל הטשטוש של הצללית השחורה, אבל זה בסדר. ואני רק אעבור על הקצוות. אני אישית חושבת שהעיניים שלי נראות ענקיות יחסית לאיך שאני נראות בדרך כלל, והסיבה שזה ככה, שהן ענקיות, זה בזכות הצללית בחלק התחתון של העין, אני מרגישה. בזכות זה בעיקר, ובזכות זה שכשאני פותחת את העין רואים את השחור מעל הכפל שלי. יופי, וככה עושים מאושן עם שחור. בסיס כהה, צללית שחורה טובה, הרבה טשטוש, צללית בגוון האור כדי לעזור עוד יותר לטשטש. וגם כמובן שגוון מעבר מאוד עוזר, אפילו שכרגע לא כל כך רואים את החום ששמתי שם, אני מבטיחה לכם שזה מאוד עוזר לטשטש. זה נותן עוד גוון ביניים שהוא לא מאוד בהיר, כמו האור שלי, כדי לטשטש אליו את השחור, אפילו אם בסוף לא כל כך רואים אותו. בואו נעבור לאפאף עצמו, לחלק הפנימי שהשארנו פתוח. וגם כאן אני הולכת להתחיל עם בסיס שהוא קרמי. אני אשתמש בצללית הזאת של קולורפופ, זאת סיקווין, שזה פייט באנגלית. חולה על פייטים. ועל נצנצים באופן כללי. ועל כל הדבר שהוא שילוב של פייטים ונצנצים. וזו צללית מהממת. היא כאילו מפוצצת בנצנצים קטנטנים, מושלמת. אפשר להשתמש בה ככה בפני עצמה, אני שמה על האצבע, אבל אני הולכת פה על עמידות ועל עומק של גוון, ולכן אני משתמשת בה כבסיס לצללית הבאה שאני הולכת לשים. אז אני מניחה את הרוב על החלק הריק באפאף, ועם מה שנשאר אני מטשטשת בתפיחות לתוך השחור. אני כמעט לא רוצה לשים שום דבר מעל זה, אתן יודעות? מושלם. ואני לוקחת את המברשת השטוחה הזאת של קולורפופ. כן, המברשת הזאת אגב יכולה לעבוד מעולה עם צלליות של קולורפופ, מן הסתם. ואני אקח את הגוון הזה, לולו, הנה לולו, פה, זאתי, לולו. אני הולכת להניח אותה ממש איפה ששמנו את סיקווין. ועם המברשת אני יכולה גם להיות קצת יותר מדויקת ולהחליט בדיוק איפה יהיה הגוון הזה, ויש לו בסיס טוב להידבק אליו. ושוב, בתפיחות אני הולכת לטשטש את זה לתוך השחור, ותכף כמובן שאני גם הולכת לחזור עם השחור ולטשטש, כי אני נאצית של טשטוש. אני אקח את המברשת עם השחור, וטיפה מהצללית השחורה, ועבור פה על החיבור בתפיחות. אני רוצה גם משהו פה בזווית הפנימית בחלק התחתון. אני לוקחת מברשת זוויתית כזאת, זאת מברשת שגנבתי לאמא, סורי אמא, ואני לוקחת את הגוון שלנו, את לולו, את הגוון המבריק. אני מניחה אותו זווית הפנימית. וככה זה נראה. וכדי להוסיף קצת ללוק הזה, שהוא כבר עכשיו מאוד אקסטרה, אני הולכת עם משהו מאוד מרגש שקיבלתי בדואר. שהנחתי עליו עכשיו מלא דברים, אז אני מדברת איתכן ומסיחה את דעתכן מזה שאני... קניתי את הטריו הזה של סטילה, זה נקרא Glitter and Glow Liquid Eyeshadow Set. Written in the Stars, זה כאילו השם של המארז עצמו, ויש פה שלושה גוונים. אז אני אקח את קיטן קרמה, את הקטמטם, הפרסקי, בהתאם למה שהולך פה. המארז הזה זה בעצם לא גודל מלא, שזה בדיוק מה שרציתי. אני מרגישה שצלליות מהסוג הזה מאוד קשה לסיים, צריך כל כך מעט מהן כל פעם, וגם זה פעם ראשונה שאני מתנסה איתן, אז לא רציתי לקנות ישר גודל מלא ועוד שלושה גוונים. השלושה גוונים האלה עולים בערך כמו צללית אחת רגילה. אז זה מגיע עם מין אפליקטור כזה כמו של ליפ גלוס, ויש עליו המון חומר.
אז אני הולכת לעשות את זה עין עין. אני הולכת לרכז את זה בעצם בזווית הפנימית. Oh my god. וישר אני תופחת את החיבור. אפשר לראות את זה? אני הולכת לתת לזה להתייבש עם עיניים עצומות ולראות כמו פוסטם על איזה דקה. מה שיפה בזה זה שהנוזל שבתוכו יש את כל הגליטר, אז הוא רטוב, זה נצנצים שאפשר לשים אותם בקלות, בגלל זה זה טוב, וזה מתקבע, וזה לא יורד, וזה לא זז עד שאני מורידה את זה עם מסיר איפור, ואז זה יורד מאוד בקלות. אבל זה גם לא טוב, כי אין הרבה זמן לעבוד עם זה. אני הולכת לשים את זה גם על הזווית הפנימית. טוב, פה ממש איפה שיש את הזווית הפנימית עצמה, אני לא רוצה את כל הצבע בסיס הזה, תכף אני אעבור על זה גם עם צללית בהירה. כדי להעיר את זה, רציתי רק את הנצנצים תכלס. נעשה את זה גם בעין השנייה. ואני ממליצה לטשטש את זה עם האצבעות, שוב, אם יש לכם אפשרות. כי פשוט מברשת יכולה להתחיל להעיף גליטרים על כל הפרצוף, ובעצם בטשטוש אני רוצה להדביק את זה פנימה. זה מאוד מלחיץ. ברגע שמניחים, זהו, זה שם. שמתי את זה בזווית הפנימית בעין הזאת, שתכלס לא תכננתי ממש לשים את זה בזווית המאוד פנימית, אבל שמתי, אז אפילו שזאת טעות, אני הולכת לשים את זה גם פה בזווית הפנימית. ואני אתשטש ואתקן את זה באותו אופן בשתי העיניים. שרתי פה רווח כזה. מאוד נצנץ. אני הולכת בעצם לשים צללית מאוד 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 בהירה בזווית המאוד פנימית של העין, ואני לוקחת, ניחשתן את זה, זאת Let Me Explain של Colourpop. אז אני דוחפת את החומר מעל הנצנצים, ואני לוקחת את המברשת פנים כלשהי, ועושה כזה ככה ומעיפה קצת נצנצים, וזהו, שרדנו, כל הכבוד לנו. ככה נראה מראה עיניים כרגע, וכרגע, כן. ואני עכשיו הולכת לאגר ריסים ולשים מסקרה, ואני מיד אחזור. אז ככה זה נראה עם ריסים. ואני חושבת שעם כמה שזה לוק אינטנסיבי, בגלל שאין לנו יותר מדי שיט בפנים כזה, קצת קונטור או קצת פודרה, אז אני חושבת שזה יכול ללכת עם כל מיני שילובים בשפתיים. אז חשבתי להראות לכם כמה מהם, ונתחיל עם ניוד, זה אקווריוס של קולורפופ, כל השפתיים הולך להיות של קולורפופ. אז ככה זה נראה עם ניוד, זה ניוד די חם, כלומר יש בו גוונים אפרסקיים כאלה, יש לי גם ניודים שהם יותר ניטרליים או עוקרים, אני חושבת שגם ורוד בעיר יכול ללכת מהמם עם עין מאושנת כהה. פשוט אין לי ממש ורודים בעירים, זה פחות מחמיא לגוון האור שלי כי יש לי אור די צהבהב, אבל ככה זה נראה עם אופציית שפתיים אחת. אוקיי. אופציה נוספת היא גוון פם, שאני מאוד אוהבת, זה סגול כהה כזה. קצת מאושן, אפרפר כזה, מושלם, אני מתה עליו, במיוחד עכשיו כזה לסתיו. כאילו, ככל שהמזג אוויר מתקרר, אלה הצבעים שיותר בא לי עליהם. אני כל כך אוהבת את הצבע הזה. באופן כללי, מתה עליו. אז, ואני חושבת שזה שילוב מאוד מעניין עם העיניים. אני חושבת שזה בלתי צפוי, אבל זה גם לא ליצני מדי, כי זה לא סגול מאוד בוהק. אז אולי אם היה קצת יותר סגול בעיניים, זה היה נראה אפילו יותר אחיד. אבל אני אוהבת דווקא את ההבדלים האלה, כאילו אני אוהבת שזה קצת יותר אפרסקי כזה בעיניים, קצת יותר רוז גולד, ואז פתאום שפה קצת יותר מפתיעה. ואני עכשיו אעבור לאופציה השלישית, שכנראה שהייתי הולכת עליה מבין שלושת האופציות, אבל זה מאוד תלוי גם במלבשים. צריך להחזיר גם את ההיילייט כל פעם שמסירים. האופציה השלישית היא אדום. איך אפשר שלא? אני מרגישה שבאיפור חגיגי הרבה פעמים אדום הוא כזה
בול, ואני אשתמש בליינר הזה, זה של LA Girl בגוון True Red, אדום אמיתי, וזה ליינר עם כאילו פורמולה קצת יבשה, אבל הוא עמיד בטירוף. ואני הולכת למלא את כל השפה גם עם התוחם, כי בגלל שהוא כל כך עמיד, זה הולך לעזור לי עוד יותר בעמידות של השפתון. לא שאני יוצאת מפה לאנשהו, אבל עדיין. מקסים. זה כזה פאץ' שאלוהים ישמור. השפתיים שלי נראות מחרידות כרגע, אבל זה לא משנה, כי זה הכוכב האמיתי. זה קוזי. זה גם אולטרה סאטין, כמובן. והוא הולך להציל לי את השפתיים ואת החיים. וככה זה נראה עם שפתיים אדומות. אני מרגישה שאדום זה כזה חגיגי, לא יודעת. חשוב לי לציין שזה איפור ערב, ואם את לא בורחת בגבות שחורות משחור כמו שלי, אז שווה גם להכניס איפשהו שם ענייני גבות. אבל אני מרגישה שאם הייתי מדגישה את הגבות שלי, יחד עם האיפור המאוד מושן הזה, זה היה נראה too much, וגם כזה שכל אחד תעשה מה שהיא רוצה. אם את לא אוהבת למלא את הגבות, פשוט אל תעשי את זה, אתה יודע. ולי אין כוח. רוב הזמן. ואני גם לא יוצאת מפה לשום מקום. הייתי בוודאות הולכת עם זה למסיבה, הייתי הולכת עם זה לחתונה, לאירוע, בר מצווה, בת מצווה, שמת מצווה, כל דבר תכלס. כאילו לא יודעת, שיקברו אותי ככה. אז אני מקווה שנהנתן מהסרטון הזה, זה טיפה שונה ממה שאני בדרך כלל עושה גם, ותעדכנו אותי בתגובות אם אתן רוצות יותר טוטוריאלים כאלה שבהם אני יותר מסבירה לייב מה אני עושה, או כאלה עם voice over שהם קצת יותר זריזים ולעניין, אפשר לומר. אם אתן רוצות לראות, יש לי עוד סרטון עם הפלטה הזאתי, ואם אני אתכן לראות את השיט שאני עושה ואיך אני אוהבת לצבוע את הפרצוף שלי ודברים מוזרים שאני אוהבת להגיד, אז תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי שתקבלו התראה בפעם הבאה שאני מעלה סרטון. ותודה רבה שהצטרפתן אליי היום. אני מקווה שתיהנו באירוע שאתן הולכות אליו, כי כולנו מתאפרות ככה פשוט הולכות לאירוע על בסיס יומי, ושיהיה לכן אחלה יום, לילה, ערב, סופש, מוצש, איפה שאתן לא נמצאות, ונתראה בסרטון הבא.